Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. מבקש שקט. כן, בבקשה, קום אדוני. שים את הכיפה על ראשך. היד הימנית על התנ"ך. תגיד, אני נשבע באלוהים. אני נשבע באלוהים. שעדותי במשפט זה. שעדותי במשפט זה. תהיה אמת. תהיה אמת. כל האמת. כל האמת. ורק האמת. ורק האמת. כן. מה שמך המלא? יוסף מלקמן. דוקטור? כן. אם אתה רוצה, אתה יכול לתת את עדותך בישיבה. מלקמן. בבקשה, ענה לשאלותיו של מר בכר. דוקטור מלקמן, אתה יליד הולנד? כן. מתי אתה באת ארצה? מאי 57. נוסף על כך שאתה חזית על בשרך את מה שקרה ליהדות הולנד בזמן המלחמה, עשית גם מחקר מסוים בנקודה הזאת? כן, בעיקר כשהייתי מנהל של יד ושם, אז אני התעמקתי יותר, אבל גם לפני כן בתור עורך של שבועון היהודי, קרו מקרים רבים שהייתי צריך להתעמק בזה. מתי היית מנהל של יד ושם? מ-57 עד 60. אבל אתה הכרת את אדון אדלשטיין. כן. מאין הוא בא ומה למעשה היה תפקידו בקשר לוועד היהודי? אדלשטיין בא גם במרץ מפראג, ותפקידו היה ללמד את היהודים איך מקימים יודנראט ואיך צריכים לשתף פעולה עם הגרמנים. הייתה לנו ישיבה איתו. לשתף פעולה באיזה מובן? אולי איך הם הקשרים, צריכים להיות הקשרים עם הגרמנים, משום שיהודי הולנד כנראה לא ידעו את זאת. אני השתתפתי בישיבה איתו של הנהלת הפדרציה הציונית, בביתו של נשיא הפדרציה שנפטר אחר כך בברגן-בלזן. אני רוצה להגיד שאדלשטיין עשה עליי רושם כן ומסור של יהודי נאמן מאוד. הוא תיאר לנו את המצב בצ'כוסלובקיה בצבעים שחורים מאוד של עבודת כפייה, ושאמר לנו שהגרמנים רוצים להרוג אותנו. הוא לא ידע כנראה איך, אבל משהו, הם רוצים להרוג אותנו, ושהעיקר בשבילנו זהו להחזיק מעמד. הוא התלונן שיהודי הולנד לא הבינו את חומרת המצב. הם היו מעודדים על ידי השביתה שהייתה לפני כן, עוד חודש לפני כן, וחשבו שהאוכלוסיית הולנד לא תיתן לגרמנים לבצע את מזימותיהם גם בהולנד. והוא הזהיר אותנו שיש לנו,
צפויה לנו סכנה חמורה ביותר, ובזה לא קיבלו את דבריו כמו שהוא ציפה. עכשיו, דוקטור מליקמן, מה בדבר ענידת הכוכב הצהוב? מתי זה הונהג? אני רוצה להבין ביחס לאדלשטיין, זה אתה אמרת, הוא עשה עליי רושם של אדם כן. כן. אני מניח שהוא היה אדם כן, או אתה רוצה עוד למסור משהו על זה? ושאי אפשר להשאיר את זה בצורה כזאת. אני אומר את זה משום שנתפרסם מחקר על טרז'ינשטט, והדברים שנאמרו כאן הם בניגוד לרושם שאני קיבלתי. אני כמובן אחר כך לא הכרתי אותו, אבל אמרתי שהוא עשה עליי רושם, זאת אומרת שאני מאמין שהוא האדם מסור ונאמן. בכל אופן, אתה אישית לא מצאת סיבה לשנות את דעתך עליו. לא, להפך, כל שאני חושב יותר על האיש הזה ועל מה שהוא אמר לנו אז, אני חושב שלא הבנו מה שהוא אמר ושכוונותיו היו רק טובות. מי שלח אותו להולנד, לצ'כוסלובקיה? מה? מי שלח אותו להולנד? השלטונות הגרמניים, אחרת הוא לא יכול לבוא. דוקטור מליקמן, מתי ניתנה ההוראה לענידת הטלאי הצהוב, הכוכב הצהוב? בסוף אפריל, 27 באפריל 42, והרבה יהודים ענדו את זה בתוך גאווה, משום שאמרו אנחנו לא מתביישים שאנחנו לא יהודים, והיו גם הרבה לא יהודים שבימים הראשונים ברכו אותנו כשהלכנו ברחוב עם הכוכב הצהוב הזה, וגם הפיצו דוגמאות של טלאי צהוב זה וכתבו עליו שיהודים ולא יהודים הם מאוחדים במלחמה נגד הפשיזם. אתה בעצמך ענדת את הטלאי הצהוב? כן, כל ילד מגיל 6 ומעלה היה צריך לענות את הצהוב, את הטלאי הזה. עכשיו, מיוני 41, יבואו לקחת אותם. כן. דוקטור מליקמן, מתי אתה נעצרת? ב-20 ביוני 43. מה הייתה הסיבה למעשה שהחזקת מעמד עד אותו תאריך? טוב, הסיבה הייתה שהייתי מורה בגימנסיה היהודית ושחררו אותי. אמנם היו כמה מקרים שכמעט אני כן קיבלתי הוראה לעזוב, אבל זה לא יצא לפועל. כן. דוקטור מליקמן, בינתיים אני מבין שהתחתנת וגם נולד לך ילד. נכון. עכשיו, תאר בבקשה בקיצור לבית המשפט איך אתה נעצרת. זה היה מצות כמו זה במאי 43, גם ביוני 43, על שכונה. אנחנו אז עברנו דירה, היו צריכים לעבור את הדירה על פי פקודת השלטונות, ואז שמו מצור מסביב השכונה הזאת, ובאו גם משטרה עם ליווי של אנשים בלבוש אזרחי, ובדקו בכל הדירות אם נמצאים שם עוד יהודים, ולקחו אותם אל מקום מרכזי והביאו אותם ברכבות לווסטרבורג. זה היה, אני חושב, 5,000 איש היינו שם. כן. אתה ואשתך. אני ואשתי, כי אנחנו הסתרנו את הילד שלנו.
אצל מי הסתרתם את הילד שלכם? הייתה איזו אישה מחסידי אומות העולם שהייתה מוכנה לקבל את הילד. בראשונה לא רצינו את זה, אבל זה היה בין ראש השנה ויום כיפור 42, כשאז נעצר בן דוד של אשתי שהוא היה רב באמסטרדם עם כל משפחתו, וזה השפיע עלינו עד כדי כך שהחלטנו שלכל הפחות הילד ינצל, וביום הכיפור אותה שנה אשתי מסרה את הילד לחברה שלי מבית הספר, והיא מסרה את זה לאישה ששם היה עד סוף המלחמה. הוא היה אז בן 14 חודשים. עכשיו דוקטור מקמן, שאלה אחרת. שלושה אנשים ברשימה הזאת, אתה והאישה והילד בכל זאת לא היה איתכם, הוסתר אצל לא יהודים, איך הדבר הזה לא הורגש על ידי הגרמנים? זאת לא הייתה בעיה כל כך גדולה, כי אפשר היה עוד בווסטבורג לדבר עם היהודים שהיו נמצאים שם, אבל אצלנו קרה דבר אחר. כשאנחנו הובלנו בלילה של 20 ביוני בקרון לסוסים לווסטבורג, ישבה על ידינו אישה צעירה בת 19 עם ילד קטן. אז מה היה עם בעלה של אותה אישה? בעלה כבר היה נעצר על איזו עבירה, והוא שולח למחנה ריכוז, הוא כבר הומת שם. אז היא הייתה יחידה שם עם הילד, אז בלילה, באמצע הלילה, נכנסנו איתה בשיחה, והיא סיפרה את קורותיה, ומשום שהילד שכב על ידינו ממש. והוא היה בדיוק באותו גיל של הבן שלנו, הבדל של 3 ימים. וכשאלנו אותה, את יכולה להישאר בווסטבורג, יש לך ניירות כאלה? אז היא אמרה, לא, אני נשארתי ואין לי שום אפשרות. אז הצענו לה שאנחנו ניקח את הילד, משום שחשבנו שיהיה תוקף לניירות האלה של הרשימה לעלייה לארץ ישראל, והילד יירשם על שמנו, והיא תישאר כמה שהיא תישאר. ובאמת יצא כך, כשאנחנו באנו לווסטבורג. כן, מה קרה עם האישה? אז אחרי 9 ימים היא נשלחה האישה, אף על פי שהיא הייתה לבדה. בדרך כלל בווסטבורג משפחה שלמה הייתה בסכנה יותר גדולה מאשר אדם לבד, משום שהיו צריכים תמיד למלא את המכסה. אז יותר קל הייתה תמיד לקחת משפחה שלמה, כן. וזה היה לנו גם כן בעיות. כן, אז לזה נגיע עוד, אבל אולי רק תאמר מה קרה עם האישה הזאת. האישה הזאת נשלחה מיד לטרנספורט לסוביבור, והיא לא חזרה. האם היא חזרה? היא לא חזרה, אבל הילד נשאר אצלנו. איפה הילד הזה היום? במקרה הילד הזה הוא עכשיו בארץ, הוא לומד במכון למדריכי חוץ לארץ, וחוזר אחר כך להולנד כדי להיות שם מדריך בתנועת השומר הצעיר. כן, דוקטור מקמן, אתם אמרתם שהובלתם בקרון עכשיו, תאמר בבקשה לבית המשפט, באיזו צורה אורגנו המשלוחים למזרח? איך זה נקבע? איך אתם ידעתם? איך נבחרו האנשים? מתי נודע לאדם שהוא הולך לגירוש וכו'?
המפקד הודיע להנהלה היהודית של וסטבורג שביום הבא, זה תמיד יום שלישי, ביום הבא היו צריכים להישלח מספר מסוים, 1,000 או 2,000 או 3,000, והוא היה צריך, וההנהלה היהודית הייתה צריכה לתת רשימות האנשים, שמות האנשים שישלחו, קצת יותר מכל מכסה, כי הייתה כמובן אפשרות של אנשים שימותו בדרך, ולאושוויץ צריך היה תמיד להגיע המספר המדויק. אז אם היה 1,000, היו שולחים 1,020. הרשימות האלה התחילו כבר לטפל בהם ביום שישי, בשבת. לפעמים היו אנשים שהיו ברשימה, או היו להם ניירות שהגנו עליהם כביכול שלא ישלחו, ואם לא היה מספיק חומר אנושי, אז ביטלו את החסינות הזאת. זה היה כבר ידוע בשבת, ואחר כך כל שמתקרב יותר ליום השלישי, אז עלה המתח. ביום השלישי בלילה בשעה 3, ביום שלישי בבוקר תמיד. בבוקר, נכון. בין יום שני ושלישי. ביום שני ושלישי סגרו את הצריף שהיינו חיים בהם, הרמטי, אסור היה לצאת ולעבור, ואז ראש הצריף קרא שמות האנשים הנידונים למשלוח, רשימה א' ב'. לפעמים הייתה גם תוספת, שוב רשימה א' ב'. ואני צריך להגיד מכל הדברים הנוראים שראיתי גם אחר כך במחנות של מכות רצח ועוד ועוד, אז עליי נשאר רושם חזק ביותר, וגם על אחרים, של אותו לילה יום שלישי בבוקר ב3, כשהיה שקט גמור וחושך, וקראו כאילו היו קוראים כל לילה פסק דין מוות לאותם האנשים שנשלוחים. לפעמים היית יכול להיות בעצמך ביניהם, ואם לא אתה אז קרובים או ילידים, מכרים, אבל כל שבוע ושבוע מספר מסוים של פסקי דין מוות באותה שעה, וזה עשה עלינו, על כולנו, על כל אלה שגם כתבו על זה, רושם כל כך מחריד שתמיד יש לנו עוד איזה רגישות לגבי יום שלישי, שזהו היום נגיד, של פסק דין מוות ליהדות הולנד. אתם ידעתם שזה למוות אז? אנחנו לא ידענו שזה יהיה בוודאי למוות. אני יכול להגיד, אני ראיתי בהתחלת 43 איזה סקירה רשמית בשביל היודנראט, בשביל מועצת היהודים, ושם היה כתוב שכנראה יש עכשיו בפולין פחות יהודים מאשר לפני כן. וכבר ידענו אז שנשלחו הרבה יהודים לפולין, אבל פשוט לא ידענו מה קרה להם, ויכול להיות אפילו שאם ידענו לא היינו יכולים להאמין שדבר זה קרה. אני בעצמי שמעתי על זה רק כשהייתי בברגן בלזן, ובאו המשלוחים הראשונים של הנשים שהיו במחנות נשים באושוויץ, ואז דיברתי עם אלה שחזרו מאושוויץ ושמעתי על תאי הגז. דוקטור מלקמן, האנשים האלה שהיו ברשימה ביום שלישי בבוקר, מתי הם היו יוצאים?
למחרת בבוקר היו צריכים לעבור הכל אל הכביש הראשי, ושם עמדה רכבת, והיו צריכים להיכנס לזה, ובדרך כלל יצאה הרכבת ב-11 בבוקר. הרכבת נכנסה למעשה לתוך היד המחנה. אל תוך המחנה, הוא היה יכול לעבור דרך המחנה, כי היו פסי רכבת בתוך זה, אבל אז היא באה ונכנסו האנשים וסגרו את הקרונות, אנשי המשטרה הגרמנית, תמיד באה באופן מיוחד קבוצה מסוימת של אנשי המשטרה הגרמנית, והובלו האנשים, אז בערך הרכבת זזה ב-11 בבוקר. איזה רכבת הייתה זאת בדרך כלל? זה גם כן רכבת מסע או רכבת נוסעים? רכבת מסע. בהתחלה אולי שמעתי שהיו רכבות נוסעים, אבל כל זמן שאני ראיתי את זה ב8 חודשים אלה, תמיד הייתה רכבת מסע. ידוע לך כמה אנשים היו בכל קרון? זה היה שונה לפעמים. אנחנו ידענו את מספר האנשים שהיה דרוש. 2,000 או 3,000 בזמן המשלוחים הגדולים, לפעמים 1,000, אבל את המספר המדויק למדנו רק אחרי מלחמה, אבל זה היה בערך כך. תגיד דוקטור מלקמן, מאנשי משפחתך אתה, כן. מי הם אנשים שהיו בווסטרבורג ומה קרה איתם? כל אנשי המשפחה כמעט היו בווסטרבורג. אבי נפטר בווסטרבורג 5 ימים אחרי שהגענו לשם, כי הוא היה חולה לב. כן. אמי נשלחה ב-13 ביולי, כפי שהתברר לנו אחר כך לסוביבור. וכידוע מסוביבור כמעט שלא חזרו אנשים. על 33,000 איש, מ-33,000 איש חזרו 19, זאת אומרת סיכוי חיים של חצי אדם על 1,000, ואחותי נשלחה ב-25 לינואר לאושוויץ. ינואר 44? איזו שנה? 44. היא נתפסה משום שהיא הסתתרה, ומאחר שהיא הסתתרה זה היה כבר מקרה עונש, ואף על פי שהיא הייתה רופאה לא הצלחנו למצוא מקום בשבילה בבית החולים, כי לא נתנו למקרה עונש לעבוד שם. אז היא נשלחה וכנראה היא גם נספתה באושוויץ, וגיסי גם נשלח באוגוסט כבר, ו-43, והוא נפטר במאוטהאוזן בפברואר 45. ומלבד זה כל הדודים והדודות שלי עם בניהם ובנותיהם, מלבד הילדים שהוסתרו אצל הגויים, ביניהם 3 ילדים של אחותי, שעכשיו נמצאים כולם בארץ. דוקטור מלקמן, אתה הזכרת שהיו אנשים שהתחבאו ונתפסו. כן. האם אתה יכול לומר משהו על, מבחינה נפשית, השפעתם של אנשים כאלה שהתחבאו, או ילדים כאלה שהתחבאו ונתפסו? ואיך הייתה התנהגותם לאחר מכן? כן, טוב. התנאים האלה במחבוא קצת ידועים לעולם על ידי היומן של אנה פרנק. אבל אולי כדי לתת איזה רושם מה זה אומר להיות במחבוא, אני אספר על ילד אחד שאני ראיתי. אשתי ואני, אנחנו עבדנו בבית הילדים בווסטרבורג. ושם באו תמיד ילדים שנתפסו על ידי הגרמנים שלא היו להם הורים, או לא היו להם הורים ממש, או ההורים הסתתרו או כבר נשלחו. למעשה אלה היו כולם יתומים, ואנחנו טיפלנו בהם. כמובן זמן קצר מאוד, משום שלא הייתה להם הגנה, אז הם נשלחו כמעט תמיד מיד.
אני זוכר מקרה אחד של ילד, שמו היה פנדם, אינני זוכר את שמו הפרטי. הוא היה בן 10. פנדם? פנדם. שמו הפרטי אינני זוכר. הוא היה בן 10. הוא היה כלוא במשך שנה שלמה בחדר צר. אסור היה לו לדבר בקול רגיל, אני לא מדבר בקול רם, בקול רגיל. אסור היה לו ללכת כמו שילד הולך, פן ישמעו אותו השכנים. כשהוא בא לווסטבורג, בא לבית הילדים, אז הוא התחיל גם כן לדבר בלחש. כשאמרו לו שזה לא צריך, והוא הבין שהכל כאן מותר, אז הוא התחיל לרוץ סביב מגרש בית הילדים כל הזמן, לא היה יכול לעצור ולצעוק בקול גדול, משום שכל השנה אסור היה לו לדבר וללכת ברגל, כי כך שהחיים במחוור היו בעיקר בשביל ילדים שבכלל לא הבינו מה מצבם איומים, ולעתים קרובות אנחנו שאלנו את עצמנו כשהיינו במחנה וראינו ששם כל הזמן שהיו הילדים במחנה יכולים לחיות בתור ילדים, אולי זה עוד יותר טוב מאשר להיות במחוור. כמובן אחר כך מתברר לנו מה גורלם של אלה שנשלחו לפולין ומה גורלם של אלה שהסתתרו בהולנד. בכל זאת מצבם של אלה היהודים בהולנד היה יותר טוב, כי ניצלו הרבה על ידי חסידי אומות העולם, כ4,000 ילדים, אבל קשה לתאר את הסבל הנפשי של ילד שצריך ככה לחיות במשך תקופה ארוכה כזאת של שנתיים ולפעמים עוד יותר. דוקטור מייקל, מה קרה לילד הזה שדיברת עליו? הוא נשלח אחרי 3 ימים לאושוויץ. דוקטור... ולא היה בזמן, בהתחלה אנחנו קיבלנו 4 סנטימטר לחם ביום. בסוף אפילו את זה לא קיבלנו. לא היה פחם, אני ידעתי בדיוק משום שאני הייתי בפלוגה שהובילה את הפחם. לא היה פחם ולא היו עצים, אי אפשר היה להשיג. קיבלנו לפעמים קצת מים ולזה קראו מרק. ובסוף היו רבבות אנשים, המתים היו מונחים ברחוב, אי אפשר היה ללכת בלי לדרוך בצואת אנשים, פשוט זו הייתה זוועה. גם במחנה שלנו היו כמה מחנות, המחנה הגדול ברגן-בלז היה מחולק למחנות אחדים. שטרנלאגר, זאת אומרת אנשים שענדו עוד את הכוכב, ואלה היו יהודים. מחנה ריכוז היה שם, ועוד סוגים של אנשים. ובמחנה הגדול הזה לא הביאו כמעט אוכל. אני הייתי, כפי שאמרתי, בפלוגה שהובילה את הפחם, ועל כן אנחנו באנו לכל המטבחים. וגם בכל המחנות האלה הנפרדים אלו מאלו, משום שניתנה לנו האפשרות לעשות זאת. כך באתי גם כן למחנה הריכוז של הנשים שבאו מאושוויץ, אני חושב מנובמבר 44 זה היה, ושם ראיתי דברים נוראים, נשים שהתנפלו על איזה חבית ששם נשארו עוד שערי אוכל, וכשהתנפלו על החבית באה איזו חיילת גרמנית והכתה אותם ופיזרה אותם. והיו אפילו שם מקרים של
קניבליזם של... בסקירה שעשה מר וייס, שהיה זקן היהודים והוא נמצא עכשיו בירושלים, אז והוא היה צריך לרשום את כל הפרטים של המחנה, והוא מזכיר 14 מקרים של קניבליזם במחנה. דוקטור מלקמן, תוכל רק לומר עוד דבר אחד על האפלים. כן. בדעתי ישב כבוד בית המשפט לבסס על ידי תעודות את הדברים ששמענו היום מפי העד דוקטור מלקמן, ויחד עם זאת להוכיח על ידי התעודות את הקשר הישיר של הנאשם עם כל אחד מהשלבים של תהליך השמדת יהדות הולנד עליו שמענו. המסמך הראשון הוא מספרנו 719, שהוצג גם לנאשם וקיבל אז מספר ת37 בסוגריים 194. המדובר הוא כאן במכתב של הדרסדנה בנק, והנידון הוא ריכוז הרכוש היהודי וניהולו, ונזכר כאן אחד מעוזריו של הנאשם, דוקטור רייקוביץ', הם אומרים כאן שהוא כנראה לא יקבל, הוא לא יוסמך לכונן בהולנד ארגון לפי הדוגמה בפראג, שקיבלנו ידיעתנו שהדברים וכו', זאת אומרת שזה לא יבוצע, אבל נודע לנו כי דוקטור רייקוביץ' מונה לשמש בוועד המפקח של חברה הזאת, אותה חברה שצריכה לנהל את הרכוש היהודי. רייקוביץ' הוא אחד האנשים שנשלח על ידי הנאשם בשלב זה להולנד, והוא במשרד הרפרנט של הנאשם בהולנד טיפל בענייני היהודים. זה תו 525. המסמך הבא הוא מספרנו 1355. כאן אדם בשם שטולה, שטולר כנראה שמו, כתב לגנרל קומיסר לענייני פנים שעל יד משרדו של צייס אינקוורט בשם וימר. צייס אינקוורט היה הממונה, הפרוטקטור. הממונה, הרייסקומיסר לנידרלנד. זה תו 526. וכאן מדובר על נישואים עם יהודים, וקטע אחד מאוד מאפיין ומאוד חשוב. המצדד הנלהב ביותר בכוונה להחמיר את תקנות הגנת הדם, דהיינו להשוות את מעמדם של חצאי יהודים כללית לזה של היהודים, הוא יועץ הממשלה הבכיר אוברגירungsrat ריישאואר מהנהלת המפלגה במünchen. זה האיש שגם הנאשם דיבר עליו בהודעתו, לזה אנחנו עוד נתייחס בשלב יותר מאוחר, וזהו אדם אשר הציע את ההצעה הזאת, וההצעה הזאת, זאת אומרת שגם חצאי יהודים יחשבו כיהודים, ההצעה הזאת נתקלה בהתנגדות מצד הצבא הגרמני, ואפילו מצד היטלר, מפני שהתוצאה הייתה שגם רבע יהודים היו צריכים אחר כך, היה צריך להוציא אותם מהצבא, וקייטל חשב שאלפים של חיילים יהודים, של חיילים גרמניים עלולים פתאום להימצא במצב הבלתי נעים הזה שהם נחשבים ליהודים. ולכן הייתה התנגדות לכך. והנה מוסף בדור.
בשיתוף פעולה הדוק עם אובררגierungsrat ריישאואר עובד שטורמבנפירר אייכמן במשרד הביטחון הראשי. אייכמן הקים את מרכזי ההגירה בווינה ובפראג וניהל את גירושי היהודים משטטין וכולי לממשל הצבאי, לגנרל גוברנמנט. גם אייכמן מצדד בצורה חריפה ביותר בהסדר החדש, אם כי הוא מתבטא בצורה עדינה, wenn auch in der Form verbindlich, כך נאמר כאן. אגב, אין זה המסמך היחידי שאנחנו נגיש, אשר ממנו נובע שבנקודות מסוימות היה הנאשם קיצוני יותר בגישתו מהפירר עצמו. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht, denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.